ישנו גל חדש של פסימיות טכנולוגית שבראשה עומד ידידי ועמיתי המוטעה והמטעה רוברט גורדון, שבעצם אומר שההמצאות שבאות עלינו בעתיד הקרוב תהיינה הרבה פחות רדיקליות מאלה שהיו בעבר. זה הספר שלו אגב, שיצא בהוצאת פרינסטון בסדרה שאני העורך שלה, כך שאני בהחלט חושב שתצטרכו לקנות את הספר ולדלג על שני הפרקים האחרונים. אבל הטענה שלו היא שההמצאות הקלות כבר נעשו, או שאני, מה שנקרא the low hanging fruits, הפירות הנמוכים בעץ, כבר נקטפו, ועכשיו אנחנו לא, מאחר שכל המצאה אפשר לעשות רק פעם אחת, אי אפשר להמציא עוד פעם את המיזוג אוויר, או אנטיביוטיקה, או טלפון, או דברים כאלה, אז מאחר שלא, לא נמציא את זה עוד פעם, אז מה כבר יהיה בעתיד? זה בערך הרעיון על רגל אחת. עכשיו, בניגוד לבוב גורדון, ישנה אסכולה אחרת של פסימיסטים, שאומרת, לא, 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 להפך, ההתקדמות הטכנולוגית תהיה יותר ויותר מהירה, והם מדברים איזושהי דיסטופיה נוראית, שבה המכונות והמחשבים והאינטליגנציה המלאכותית משתלטים על כל העולם, ואנשים יהיו מיותרים, והכל יעשה על ידי מכונות. מי שזוכר את ספרו של קורט וונגוט מתחילת שנות ה-50, שזה הרומן הראשון שלו, פלייר פיאנו. שם הוא מתאר עולם כזה, ויש עוד ספרים כאלה ואחרים שמתארים את זה. החדשות הטובות הן, לפחות שתי העסקות האלה לא יכולות שתיהן לצדוק. החדשות היותר טובות הן, שהן שתיהן יכולות להיות מוטעות. ואני אנסה לשכנע אתכם שכך הדברים. עכשיו, קודם כל, לגבי הפסימיות, היסטוריונים כלכליים צריכים לזכור ויודעים שזה סרט שכבר ראינו, כן? כאן יש לכם ציטטה מתומאס בבינגטון מקולי משנת 1830. מה שהוא אומר שבעצם תמיד אנשים אומרים, בעבר היה תמיד נורא טוב, אבל עכשיו בעתיד כבר לא היה כל כך טוב. ותקראו את המשפט האחרון, On what principle is it? That was nothing but improvement behind us. We had to expect nothing but deterioration before us. תשימו לב לתאריך, כן? זה 1830. שזה בדיוק התחלת עידן הרכבות, כפי שכולנו יודעים, ופסח שהוא, אני חושב שההיסטוריונים היום יסכימו כולם שהצדק היה איתו. עכשיו, כמו אבנר, אני מוכרח לומר שאני אומר לתלמידים שלי תמיד שההיסטוריה הכלכלית היא איננה כלי לנבא את העתיד, ואחר כך אני אומר להם, תעשו כמו שאני עושה, לא כמו שאני אומר. לא, סליחה, ההפך, תעשו כמו שאני אומר, לא כמו שאני עושה. האם ההיסטוריה הכלכלית מלמדת אותנו משהו על העתיד הטכנולוגי שלנו? והתשובה שלי מאוד פשוטה, עוד לא ראיתם כלום. זאת רק ההתחלה. עכשיו, כמובן שאני לא יכול בטוח ב-100%, מאז שחרב בית שני, כולנו יודעים למי ניתנה הנבואה, אבל מה שאני כן יכול לעשות בתור היסטוריון כלכלי, וזה מה שאני עומד לעשות אחרי הצהריים היום, ולהסתכל על איזושהי משוואה, או איזושהי שורה של גורמים אקסוגניים במרכאות, שמנבאים את השיפור הטכנולוגי, כן? ומה שאני רוצה להראות לכם את הקשר הפונקציונלי שבין המשתנים החיצוניים האלה. עכשיו, אם הדפוסים שהיו נכונים בעבר, הם גם נכונים להיו לגבי העתיד, וכמובן שזה דבר שאין לדעת אותו, אנחנו יכולים לנבא בביטחון שהעתיד הטכנולוגי הגדול הוא עוד לפנינו. זה לא אומר שדברים לא יכולים להידפק בצורה זו או אחרת, ואני עוד אגיע לכך. אם כן, מה שאני מציע לעשות אחרי הצהריים זה לדבר על ארבעה גורמים שבעבר מסבירים חלק גדול מן הקדמה הטכנולוגית והמדעית שהתחוללה במערב מנגיד תחילת המאה ה-16. ולראות באיזה מידה הגורמים האלה תופסים לגבי ההווה. ארבעת הגורמים הם כדלקמן. קודם כל, הצמיחה של הפילוסופיה הטבעית, מה שאנחנו היום קוראים מדע ואז קראו פילוסופיה טבעית, כתוצאה מכלים משופרים שעמדו לרשות המדענים. הנושא של גישה לידע, מי שזוכר את הספר שלי מ-2002 יודע שיש שם פרק ארוך על זה. השינויים בסביבה המוסדית שבהם חדשנים אינטלקטואלים פעלו והתמריצים שעמדו לפניהם,
ובסופו של דבר אני רוצה לדבר על, על מושג שאני קורא לו אמצעי מיקוד, זהו focusing devices, ומי שיודע מי אביא המונח, כמובן נתן רוזנברג, זכרונו לברכה, שנפטר לפי שנה, שיש לו, שהוא האיש שהציע את המושג הזה. אז בואו נעבור על זה אחד אחד, ואתם תראו מה אני מקורא לעשות. קודם כל, תחשבו על איך מתקדם ידע אנושי. המדע מתקדם לא רק בגלל שאנשים באים לרעיונות, אלא שיש להם כלים לעבוד איתו. כך שזה המודל הליניארי שבהם אומרים, קודם כל נראה, נבין משהו מבחינה מדעית, ואחר כך ניישם את זה לטכנולוגיה. זהו מודל שכבר מומחים זנחו אותו לפני דורות. היום אנחנו מבינים שיש משוב מאוד חזק בין הטכנולוגיה, הכלים שעומדים לרשות המדענים, ואלה שהם, והידע שהם ממציאים. וכך למשל אתם מסתכלים על איזושהי טכניקה, איזשהו דרך לעשות משהו, והטכניקה הזאת מובילה לאיזשהו תובנה מדעית. התובנה המדעית הזאת נותנת משוב לטכניקה אחרת, שאישהו מובינה תובנה מדעית נוספת וכו' וכו' יצא באלה. זהו בעצם מנגנון שהוא מין שהוא של משוב חיובי, שבהחלט יכול לא להתכנס אף פעם. הדוגמה שאני חושב שכולנו מכירים וכולנו יודעים, זוהי המהפכה המדעית של המאה ה-17, וכמה דוגמאות, כולנו יודעים, זהו ריקונסטרקשן של הטלסקופ של גלילאו, וכאן יש לכם את המיקרוסקופ של רוברט הוק, שני כלים שפותחו במאה ה-17 שעזרו למדענים להבין את העולם, העולם הגדול והעולם הקטן בערך באותו זמן. אולי בשביל היסטוריונים כלכליים יותר מעניין הכלי הזה, זוהי משאבת האוויר של רוברט בויל, לא משאבת הוואקיום הראשונה שפותחה, אבל אחת היותר מוצלחות, והוא כמובן הראה בניגוד לדעתו של אריסטו, שוואקום בהחלט יכול להיות, ואנשים אחרים יראו באותו זמן, בעזרת ברומטר, כלי אחר, שהעולם מוקף על ידי דבר שאנחנו היום קוראים לו אטמוספירה. שתי התובנות האלה יחד הובילו לטכניקה שאנחנו קוראים לה המנוע האטמוספרי של תומאס ניוקמן ב-1712. כך שאתם רואים, עכשיו, זה לא אומר שהם הבינו את כל המדע שעומד מאחורי המנוע הקיטור, אדרבה, המדע עצמו פותח רק 150 שנה לאחר ניוקמן. אבל זהו הקשר שבין הכלים לבין התובנה. במאה ה-20, אני מתוך אינספור דוגמאות, בחרתי את זאת, לא יודע בדיוק למה, זהו הקריסטלוגרפיה של קרני רנטגן, זהו המתמטיקאי שפיתח אותה, גרמני בשם מקס פון לאווה, והשיטה הזאת הובילה ללא פחות מאשר 20 פרסי נובל. זהו ויליאם הנרי ברג, שאני בכוונה הבאתי את התמונה שלו, כי הוא דומה דמיון פלאים לג'ון קליס, מי שזוכר ממונטי פייתון. אבל אלה אנשים שפיתחו את הקריסטלוגרפיה של קרני רנטגן, והדוגמה הטובה ביותר כמובן, זוהי השימוש של רוזלין פרנקלין ב-1953, שעזרה לשני הנובליסטים למצוא את המבנה של ה-DNA, היא לא קיבלה, אבל בהחלט הטכניקה שהיא הביאה למעבדה שלהם בקיימברידג' היא זו שאפשרה להם לגלות את המבנה של ה-DNA. מה לגבי היום? ובכן, די ברור שעל זה גלילאו אף פעם לא חלם. פה אתם רואים את הטלסקופ שמשתמש באופטיקה אדפטיבית, ולתת לכם דוגמה מה הדבר עושה, כאן יש לכם צילום של הכוכב הלכת יורנס, שבתאי, נדמה לי. זהו צילום רגיל, וזהו צילום שתוקן על ידי מחשב בעזרת אלפי תיקונים לשנייה. פשוט מחברים מחשב לטלסקופ, זה המושג. מי שזה לא מספיק לו, בבקשה, זהו הטלסקופ שיוטס לחלל בעוד כשנתיים, אם ירצה המזל, וזהו דבר שהוא יביא את האסטרונומיה לרמות שפשוט היום אנחנו אפילו לא מסוגלים לשער אותם. מי שלא מספיק לו, לואי פסטר, ודאי אף פעם לא חלם על הדבר הזה. זהו
מיקרוסקופ של בית סיגהל, שהיום יש לו שימוש נרחב מאוד במה שקוראים ננוסקופיה, שהבונים שלו אגב זכו לפרס נובל, זה דבר די נדיר שאנשים שממציאים משהו מקבלים פרס נובל, בדרך כלל זה יותר תיאורטיקאים, אבל במקרה הזה זה קרה ב-2014, זהו מיקרוסקופ שפשוט לעומתו הדברים שפסטור וכוח עבדו איתם היו פשוט צעצועים. אבל מלבד מיקרוסקופים וטלסקופים, יש לנו כל כך הרבה דברים שלא רק שלא היו להם, אפילו לא חלמו עליהם. הדבר אולי שידוע פחות יותר זה הלייזרים. הלייזר כמובן משמש אותנו באלפי שימושים יומיומיים, החל מניגון מוזיקה ועד רפואת עיניים וכו' וכו' וכו'. אבל הלייזר יש להם גם שימוש עצום במחקר מדעי. אין לי פה זמן לעבור על כל השימושים שלו, אבל זהו כלי רב עוצמה, שרק לפני שנה השתמשו בו למצוא את מה שנקרא ה-Holy Grail של פיזיקה, ואלה הם גלי כובד, שאיינשטיין ניבא אותם לפני כמעט 100 שנה, ועד כל הזמן חלמו למצוא אותם בעזרת לייזרים, כנראה הוכיחו את קיומם. זהו כלי שעומד לרשות המדע. זהו אחד הלייזרים שעומד לנו בנורת'ווסטרן, כלי רב עוצמה שמשתמשים בו לעשרות שימושים מדעיים כאלה ואחרים. כמובן שמעל הכל עומד הכלי הזה שנקרא מחשב. ושוב, אנחנו מסתכלים על השימוש שלנו במחשבים יומיומיים, אבל השימוש במחשבים, במחקר מדעי היום, זה לא שאנחנו משתמשים במחשבים. אנשים שואלים, תגיד לי, איך אי פעם מישהו עשה מחקר כלשהו לפני שהיו מחשבים? הם מאפשרים לנו גישה לבסיסי נתונים ענקיים, אבל גם מאפשרים לנו שטחים שהם לגמרי חדשים, שלא היו קיימים קודם, משום שאין פתרון למשוואות מסוימות בפיזיקה, בכימיה ואפילו בביולוגיה, אלא על ידי סימולציות. כן? אז יש לנו היום computational chemistry, computational biology, אלה פתחו אפיקים חדשים בתורת החומרה, בטורבילנס, ועוד ועוד ועוד. עכשיו, אנחנו עומדים בפני פרשת דרכים, כי הקוונטום קומפיוטינג עכשיו, ממש בימים אלה נכנס לשימוש. אני לא בטוח שהקוונטום קומפיוטינג יעזור לכם לשחק משחקי מחשב יותר מהר, אבל בשביל סימולציות זה אידיאלי. כך שמבחינה זו אנחנו רק ממש עומדים בהתחלה. והמקום שבו גורדון טועה, וכל הנביאי הזעם טועים, זה שמסתכלים על ההשפעה הישירה של מחשבים. ואני מסתכל לא רק על ההשפעה הישירה, אלא על ההשפעה העקיפה, איך הם ישפיעו לטכנולוגיה אחרי שהם עוברים את הלופ הזה של המדע. מלבד המהפכה הדיגיטלית, שהיא תמיד עומדת במרכז הסיפור, אנחנו עומדים בפני התפתחויות טכנולוגיות שהן לאו דווקא דיגיטליות, אבל שהן ענקיות. בייחוד במה שנקרא עריכת DNA, מה שאשתו של חגי אדקו עושה ועוד אלפי מדענים, זהו שטח שרק נפתח בחמש השנים האחרונות, שאנחנו לא רק יכולים להעביר DNA מבעל חיים אחד או צמח אחד למשנהו, אלא אפשר לערוך, כן, למניפולציה של ה-DNA, שדבר שאף פעם לא חלמנו עליו. ובתורת החומרה, שאנחנו יכולים לעצב חומרים חדשים דנובו, כן? אל תשכחו שבהיסטוריה כללית אנחנו מדברים על תקופת האבן, תקופת הברונזה, תקופת הברזל, תקופת הפלדה, כן, חומר הגלם עשה את הטכנולוגיה. היום הטכנולוגיה עושה את חומר הגלם. אנחנו יכולים לייצר כמעט כל חומר לפי פרמטרים נתונים מראש, על ידי זה שמעצבים אותו אין סיליקו, כן, בתוך מחשב. אני לא יודע לאן זה מוביל, הם מפחידים הרבה מאוד אנשים, אנשים מבוהלים. ויש איזו ריאקציה טכנופובית של אנשים שאומרים, לאן כל זה יוביל? והאמת היא שאני, יש לי קצת סימפתיה לזה, כן? כי כל התקדמות טכנולוגית היא התקדמות לכיוון לא ידוע. אבל זה מה שיקרה, וזה לא חושב שזה ניתן לעצירה. עכשיו, אני רוצה לומר משהו על עוצות גישה. ופה אולי קצת קטן אחורנית, בלי להיכנס יותר מדי לסיפורים, כן? מה חברה יודעת? מה זה ידע חברתי? והתשובה היחידה שאי פעם יכולתי לתת, זה האיחוד של כל הידע של מה שכל הפרטים יודעים. איחוד מבחינה מתמטית, כן? זאת אומרת, במילים אחרות, אם רק אפילו פרט אחד יודע,
החברה יודעת, כן? היה יום אחד שאיינשטיין היה היחידי שידע את תורת היחסות, ואחר כך, היום אולי 1,000 אנשים מבינים אותה, אבל בסדר, אבל לפחות 1,000 זה יותר, אבל זה היה תת קבוצה קטנה של החברה. אלא מה? אנשים שצריכים לעשות שימוש בידע הזה, צריכים גישה אליו, צריכים לשאול מומחה, לקרוא ספר, להביא יועץ, והבעיה היא שגם אם לזה שיש את הידע לא עולה כלום לתת את הידע, לזה שמחפש את הידע עולה משהו, יש הוצאות חיפוש, יש הוצאות גישה, אין מה לעשות. עכשיו, למה הגישה כל כך חשובה לדינמיקה טכנולוגית? קודם כל, היא חשובה משום שמי שעושה עבודה בגבול, כן, בסוף המעטפה, אז הוא צריך לדעת מה הידע הטוב ביותר שקיים. זה תמיד היה כך, לפחות מ-1800, וזה נכון גם היום. אבל כמובן זה גם נכון שהרבה מאוד המצאות טכנולוגיות הן לאו דווקא מבוססות על תובנה בסיסית חדשה, אלא הן מצירוף או ריקומבינציה של ידע שכבר קיים, כן? מאט רידלי פעם כתב, מה זה קידום טכנולוגיה? זה רעיונות שעושים סקס. כאן. ויש בזה משהו, כן? הם עושים סקס ונולד איזה רעיון שלישי שהוא לאו דווקא זהה לשני אחרים, אלא מהווה איזשהו חידוש. עכשיו, גם אם המדע לא מספיק לעזור לממציא, עדיין אני מאמין באותו מפורסמת של לואי פסטור, שאמר, המזל מעדיף את המוח המוכן. מי ש... ישב ולמד את המדע, גם אם, הוא, אם יש לו מזל והוא עולה על משהו במקרה, הוא יודע מה הוא עולה. בעוד שאם אתה, אין לך מושג על מה אתה מדבר, הסיכויים שהמזל יעמוד לרשותך בנמצא, הם יותר קטנים. חוץ מזה כמובן, וזה די נדוש, מי שעובד על המצאה צריך פשוט לדעת מה קיים בעולם, שלא ימציא עוד פעם את הגלגל. זאת אומרת, ארבעה גורמים מדוע גישה ל... ידע כל כך חשובה. עכשיו, יש לי סיפורים בלי סוף שאני לא אכנס אליהם, מה קובע את אותות הגישה. אבל אין שום ספק שכאן הוצאות, העלות של צבירת ואגירת ידע והגישה והוצאות החיפוש, הם קריטיים. עכשיו, בעבר, כפי שאני חושב, כולנו יודעים, המצאות הגדולות היו המצאת הכתיב והמצאת מכונת הדפוס. אלה מכונות, בלי שום ספק, שינו את העלות לגישה לאינפורמציה בצורה דרמטית. אבל מה שחשוב גם, שהאינפורמציה תהיה מאורגנת, שהיא תהיה מסודרת, כדי שתוכל למצוא את הדברים מהר. כמו שאמרתי, הממציאים והיזמים צריכים לדעת מה כבר יודעים. עכשיו, התקופה שלפני ובזמן המהפכה התעשייתית, יצרה כאן חידושים שלא היו קיימים קודם ושלדעתי באמת השפיעו על התופעה. אחד ההמצאות הגדולות הייתה האנציקלופדיה. אמנם אני כבר, יש כמה דוגמאות של המאה ה-17, אבל המאה ה-18 ותקופת הנאורות היא תקופת האנציקלופדיה. וזה לא במקרה שאנחנו היום רואים באנציקלופדיה הגדולה של דלמבר ודידרו, את הגרנד אנציקלופדי, את אחד המסמכים הפרדיגמטיים של הנאורות. במקום להביא לכם עוד פעם את התמונה של מתוך האנציקלופדיה, הבאתי לכם שתי דוגמאות אחרות. זהו קובץ של כל הידע הטכנולוגי שהיה ידוע בצרפת בשנים שלפני המהפכה. זה יצא ב-1761. אני בחרתי לגמרי בגיש 80 ושתיים כרכים, שעל כל ענף ייצור שאתם רק יכולים ללעוד לדעת מלעשות, מתעשיית הנרות ועד הזכרה בירה וכו' וכו'. פה יש לכם תמונות של תעשיית הכתיפה, כתיפה של כותנה. אם אתם יכולים לתאר לכם עשרות אלפי תמונות כאלה. מי שרוצה לדעת איך עושים כתיפה, אולי זה לא יספיק לו, אבל זה בהחלט התחלה טובה. כאן יש משהו מהצד השני של התעלה, זהו ה-Complete Dictionary of Arts and Sciences, אתם יכולים לראות, in which the whole circle of human learning is explained. נו, מה עוד חסר לכם אחרי זה? תסתכלו כאן, כל שטח שרק תרצו לדעת עליו, אפשר למצוא, מסודר לפי א' ב', ואני קצת הסתכלתי בזה, זה לא למתחילים.
זה, יש פה פרטים רציניים מאוד על הידע הטוב ביותר שהיה קיים בתקופה ההיא. זה בערך מאותה תקופה, 1764, זה הנאורות בשיאה. עכשיו, היו גם ארגונים שקישרו בין אלה שידעו ואלה שזקוקים לידע, וכולנו מכירים את את הדוגמאות המפורסמות של הלונר סוסייטי, שבה נפגשו מדענים ומהנדסים ויזמים, היו כאלה במנצ'סטר, בכל עיר שדה בבריטניה ב-1780. יש ארגונים כאלה, חלק מהם פורמליים, חלק מתקשים בפונדק, אבל מה המהנדסים שואלים את המדענים, תגיד לי, מה ידוע על השטח הזה? התשובה שהם קיבלו מן הסתם לא הייתה תמיד מספקת, כי לא היה ידוע הרבה. אבל מה שהיה ידוע, הייתה להם גישה. עכשיו, מה לגבי היום? אם משהו שטכנולוגיית המחשבים עשתה בשלנו, זה הקטין את תוצאות הגישה. היום יש לנו גישה לנתונים. לא, אין כבר נתונים, יש מטה-דאטה, יש כמויות פשוט מבהילות של אינפורמציה, שלכל אחד יש גישה אליהם. לא תמיד לחיוב הדברים, כמובן. כן, גם מרגלים וגם מפרסמים, אולי יודעים עלינו יותר ממה שהיינו רוצים, אבל בשביל המדענים, בסיסי הנתונים שקיימים היום, הם פשוט משהו שלא היה דבר דומה לזה בעבר הרחוק. עכשיו שהדברים ברורים, ואין צורך להמשיך. מוסדות. כולנו יודעים שבהיסטוריה הכלכלית עברנו את המפנה המוסדי, אני חושב שאם רוצים ליישם את המסגרת שפיתחו דאגלס נורת' ותלמידיו לסיפור שאני רוצה לספר, שני דברים לדעתי הם מרכזיים. אחד מהם זו שיטה שמתגמלת ומתמרצת אנשים שהם חדשנים אינטלקטואליים. זאת אומרת, איך אנחנו בעצם מתגמלים אנשים שבאים עם רעיון חדש. וכמובן, צריכים גם לדאוג שלא יענישו אותם, משום שהם מאתגרים את הידע המקובל, כן? כפי שבאת, בין 1500 ל-1700 קרה יותר מפעם אחת. וחוץ מזה, וכאן אני קצת חוזר להרצאה שנתתי בכנס הזה לפני 5 שנים, אנחנו זקוקים לשוק חופשי ותחרותי של רעיונות, שבו גם צד הביקוש וגם צד ההיצע מספיק מבוזרים, מספיק תחרותיים, כדי שלאף אחד, לאף ממשל, לאף גוף, לא יהיה מספיק כוח שוק כדי למנוע מאנשים חדשנים להביע דעתם. בשביל ששוק כזה יתקיים, מה שאנחנו זקוקים לו זה לא רק חופש הבאה, חופש הדברים, אלא מעל הכל לדעתי, ניידות. שאנשים שיושבים במקום שבו הקהל שלהם הוא לא אידיאלי, או שהם הולכים להעלות אותם למוקד, אבל יש גם אנשים שפשוט אין להם, שאנשים יכולים לקחת את המזוודות וללכת. ואחד הדברים שממש תפסו אותי כשעבדתי על הספר הנוכחי שלי, כמה אינטלקטואלים של בין 1500 ל-1700 היו ניידים, כן? הם תקראו את הביוגרפיה של אנשים כמו ארזמוס ופרצלסוס ודקארט, כולם היו ניידים. היחידי שאף פעם לא עזב את אזור הולדתו היה אייזק ניוטון, שהיה חריג בהרבה בחינות, אבל כמעט כל האחרים הסתובבו באירופה מאוניברסיטה לאוניברסיטה, מבירה לבירה, מחסות לחסות. וזה, מבחינה זו, זוהי המערכת. השוק התחרותי לרעיונות, שנתנה להם את אדם סמית, את לבואזייה, את אוילר, את וולטה, את בטהובן, איזשהו שטח שלא אכפת לך. האנשים האלה יכלו להתבטא בחופשיות, כי תמיד היה להם אפשרות לזוז. זה דבר קריטי. עכשיו, מה לגבי היום? עכשיו, עם כל הנטייה שלי לעשות קווצ'ינג על העולם של היום, ותאמינו לי, אני קווצ'ר לא קטן מכל אחד אחר, האמת היא שבשביל אנשים שהם חדשנים אינטלקטואליים מוצלחים היום, אנחנו מעמידים תמריצים שכמעט לא היו כדוגמתם. קודם כל, ביטחון פיננסי, כן, קביעות אם אתם רוצים, באוניברסיטאות ובמכונות מחקר, קתדרות וכאלה ואחרים. פרסים, מפרס נובל
ומעטה, כן, אנחנו כולם מדברים על הפרס נובל, אבל האמת יש מערכת ענקית של פרטים. מי שהולך לכנס של ה-American Historical Association, צריך לשבת 45 דקות כשמקריאים את כל הספרים שזכו בפרס לספר הטוב ביותר בהיסטוריה של קזקסטן במאה ה-15, כן, וכיוצא באלה, כן, פרסים בלי סוף. עכשיו, פרסים האלה מהווים תמריץ, כן, כמו שפרס נובל מהווה תמריץ, לאו דווקא כספי, אלא תמריץ כמובן אישי. עכשיו אנחנו נותנים כמובן דוקטורט עם כבוד, חבריות באקדמיות מכובדות וכו' וכו'. התמריצים קיימים. עכשיו, מלבד תמריצים בקרב הקבוצה הרלוונטית, כמובן יש גם אנשים, לא רבים, אבל יש כאלה, שהם נהיים מוכרים בציבור, דרך העיתונות, דרך המדיה וכו' וכו' וכו'. ומלבד זה יש תמריץ למספר קטן של אנשים, שדרך ייעוץ, דרך סטארט-אפס, יכולים להתאשר. זה לא חושב שזה כל כך רלוונטי לקהילה הזאת, אבל מי יודע, כן? עכשיו, כמעט כל המוסדות האלה היו כבר קיימים בין 1500 ל-1700. אבל כמובן שהם היו זהירים לעומת מה שיש היום. היום שוק הרעיונות, לפחות לעת עתה, כן? הוא תחרותי בצורה לא רגילה. אתם מסתכלים על מה שקורה בארצות הברית, עדיין אנשים מכל העולם מתגודדים בה ומגיעים אליה. מתוך העובדים בשטחי המחשב המתמטיים, באזור הסיליקון ואלי, 67% נולדו מחוץ לארצות הברית, ומהגרים התחילו יותר ממחציתם של ה-87 חברות שנקראות חד קרנים, שזה מין סטארט-אפס שהערך שלהם מעל מיליון דולר. עכשיו, באיזה מידה הדבר הזה יימשך תחת האדמיניסטרציה הבאה, אני לא יודע, אבל כמו כולם אני דואג. אבל כשהם באים לאוניברסיטאות הבחירות, לבתי חולים, לפירמות הייטק, מלא שמות של זרים, אנשים שבאו מכל העולם. וזה לא רק בארצות הברית, זה גם במערב אירופה, ישנם אנשים מכל העולם. הניידות הזאת היא שמאפשרת לנו שוק רעיונות חופשי. חוץ מזה, כמובן, העולם עדיין מפוצל ומבוזר, כמו שאירופה הייתה במאה ה-17. ב-18. זה קריטי. כי תחרות בשוק הרעיונות היא בריאה, אולי חיונית. טוב, להראות לכם, זה לא רעיון שלי, זה לא רעיון חדש. פעם יש לכם ציטטה מאדוארד גיבן, 1789, והוא חושב כמובן על האימפריה הרומית, אבל בסוף של הספר שלו, בקרר 6, הוא אומר, הנה אירופה מחולקת ל-12 ממלכות, אני לא בדיוק איך הוא הגיע לזה, אבל ספר איכשהו, ושלושה commonwealths ועוד כל מיני מדינות קטנות וכו' וכו'. הוא אומר, תראו, in peace, the progress of knowledge and industry is accelerated by the emulation of so many active rivals. Emulation זאת מילה של המאה ה-18 שאני הייתי מתרגם אותה לא בתור חיקוי, אלא בתור תחרות. לזה מה שהם התכוונו במאה ה-18. In war, the European forces are exercised by temperate and undecisive contest. 1789 לא הייתה שנה טובה לעשות את החיזוי הזה, אבל בסדר. אבל הרעיון שהפיצול והביזור הם אלה שמאפשרים לאירופה את הקידום, כן? זהו רעיון שהוא, אגב, הוא לא חדש אצל גיבון, הוא כבר מופיע אצל דיוויד יום, כי הכל מופיע אצל דיוויד יום, אז גם זה. אמנואל קאנט גם כתב, זאת אומרת, אנשי הנאורות הביא, תפסו את הנושא הזה יותר טוב אולי מאשר אנשים במאה ה-19. עכשיו, שוב, תסתכלו על המודל הזה ותשאלו מה הוא מנבא לגבי היום. העולם עדיין פלורליסטי ותחרותי יותר. גל הגלובליזציה, היו שחשבו לפני 10 שנים שהוא אולי יעצור את הפלורליזם העולמי, קצת שכח, אבל גם כשהייתה גלובליזציה, כן, התחרות בין, נגיד, כמה מן הבלוקים הגדולים, כן, צפון אמריקה, מערב אירופה, עם או בלי בריטניה, סין, דרום אסיה, אולי ביום מן הימים, רוסיה, מזרח התיכון, מי יודע, אפריקה, כן, אלה הם גושים שמתחרים ביניהם, וזה ברור שכולם מוטרדים בזה, שלא רק איך אנחנו מתקדמים, אלא איך אנחנו מתקדמים יחסית לאחרים ההם.
לשונים ההם, כן? אז אכפת לנו מהתוצאות פיזה שלנו, ואכפת לנו מזכויות קניין אינטלקטואליות גלובליות, כי אנחנו מתחרים עם כל העולם. ומי שמספיק מבוגר זוכר את השוק שעבר לארצות הברית ב-1957, כשהרוסים שלחו לחלל את הספוטניק, כן? זה היה דרבון שלא היה כדוגמתו, לא בגלל שאנחנו רוצים לשלוח לחלל, לא, זה בגלל שהם שלחו קודם, ולא יכולים להרשות לנו, לא, שהם ישיגו אותנו. עכשיו, מה שזה גם אומר, לכל המדינות קשה מאוד לדכא המצאות. למה? כי אם אתה תדכא המצאות, אני ממציא, ילך למקום אחר. בעולם תחרותי, אף מדינה לא יכולה לעצור את החידוש. אם הם יעצרו את החידוש, החידוש ילך למקום אחר. ולדוגמה, למשל, הנושא הזה של GMO crops, סיני שהתנגדה להם במשך שנים רבות, הפכו את המדיניות, והיום הם מעודדים את זה. וביום מן הימים, גם לאירופאים, תפקחנו העיניים. הקטע הבא זה אמצעי מיקוד. ופה אני רוצה באמת רק להיות מאוד קצר. בדרך כלל, הטכנולוגיה מתקדמת יותר מהר, כשהחברה מעמידה למטרה מאוד ממוקדת ומאוד ברורה שצריכים לפתור אותה באופן דחוף. המהפכה התעשייתית הייתה, לדעתי, מבוססת על מספר של בעיות שאנשים העמידו לפניהם וניסו לפתור אותה. ב-1700 יש 5 בעיות שבבריטניה ובשאר מערב אירופה מתמודדים איתם. קודם כל, איך לשאוב מים מתוך מכרות, איך לטוות כותנה או כל סיב בצורה מכנית, איך להפוך ברזל גולמי לברזל מעובד, איך לעצור את האבעבועות השחורות, ואיך לפתור את בעיה של קו האורך בים. אלה היו 5 בעיות שעמדו על הפרק, ואנשים דנים בהם, ב-1700, אנחנו חייבים לפתור את הבעיות האלה. ב-1815, כל 5 הבעיות האלה נפתרו. לא יצא מן הכלל. עכשיו, זה לא אומר כמובן שאת כל הבעיות שהם רצו לפתור, יכלו לפתור, הם פתרו את מה שהיה בהישג ידם. הם לא הצליחו עדיין לרתום את החשמל, עוד לא בנו צוללות, עוד אפילו פלדה זולה הייתה מעבר ליכולתם עד המחצית השנייה של המאה ה-19. אבל אם אתם חושבים על ההיסטוריה של המאה ה-20, עשרות דוגמאות באות לראש, כן? תהליך ייצור האמוניה של הבר בוש לפני מלחמת העולם הראשונה, המאבק בפוליו בשנות ה-50, וכמובן מבצע מנהטן ונחיתה על הירח. אתם צריכים להבין מה שגורדון אומר. הוא אומר, כן, אבל אלה היו דברים קלים. הם נראים קלים לנו. הם לא היו קלים בשבילהם. אולי בעוד 100 שנה נושאים של היתוך גרעיני, או לפתור, או לרפא אלצהיימר, כן, זה היה נורא פשוט. כך יגיד מישהו ב-2200. אתה תמיד נראה קל אחרי שפתרת את הבעיה. עכשיו, מה הבעיות שאנחנו עומדים בפניהם? אני עשיתי פה רשימה די שרירותית של 10 בעיות שהן אמצעי מיקוד בימינו. אני לא אקריא לכם את כולם, כולם יודעים, שינוי אקלימי, בעיה של מים מתוקים, אנרגיה, וכיוצא באלה. אפשר מזה להוסיף ולגרוע כמו שאתם רוצים. זה לא שאנחנו לא יודעים מה הבעיות האלה. לבעיות האלה יש פתרון, הוא לא מעבר להישג ידינו, אולי מספר 9 הוא הרבה יותר קשה ממה שאנחנו חושבים. כל האחרים, לדעתי, הם בהישג ידינו. טוב, עכשיו הייתי אופטימי במשך חצי שעה, תנו לי להיות פסימי ובזה אסיים. אין מקום לאופטימיות מטורפת, ונא לא לצאת במחולות לעת עתה. זיגמונד פרויד מסיים את ספרו עתידה של אשליה במשפט הבא, וזה מה שבאמת נקרא understatement. אומר, בעוד שהמין האנושי יתקדם בצורה תמידית בשליטה שלו על הטבע ומן הסתם ימשיך להתקדם עוד, אין אפשרות לקבוע בוודאות, זה 1933, שהתקדמות דומה הייתה התרחשה בניהולם של עניינים אנושיים. כן? קצת יותר בוטה אולי, ה-IMF הזהיר שהאיום הגדול ביותר בעולם הוא סיכון פוליטי. פרוטקציוניזם, לאומניות קיצונית, פופוליזם
נבער, טכנופוביה וכיוצא בכאלה. אלה הם הדברים שאנחנו נאבקים בהם. ואם יש סכנה אחת שאני רואה אותה לצמיחה כלכלית, זה לא החוב הלאומי שגורדון דואג לו, או הזדקנות האוכלוסייה, או זה שכל התאים, אלא זאת הבעיה התמידית, נגד הטיפשות, האלים עצמם, חסרי אונים. תודה רבה. כל פרדיגמה שממנה אני מגיעה, שואלת שאלות על החברתי, ושואלת שאלות על מי זה הממציא, האם הממציא הוא באמת איזשהו מישהו שבלט מבין כל השאר רק בגלל מבריקותו, בגלל יכולתו לזהות משהו, ובגלל הידע שהיה לו, או הממציא הוא מי שכמו לואי פסטר, הוא מישהו שהצליח להפיץ את הידע שלו דרך הרבה מאוד מוסדות והרבה מאוד פרקטיקות בצרפת, והוא עשה, בעצם יש ספר שלם שנקרא Pasteurization of France. בויל, עם משאבת האוויר שלו, שהוא הוכיח שיש וקום באמצעות אותה ציפור שנחנקה בניסוי שלו, זה מתוך ספר של שייטי ושפר, על בויל והופס, אז הדרך שלו לומר, זאת אומרת, הוא בעצם היה המדען האמפריציסט הראשון. כלומר, כך עושים מדע. איך עושים מדע? הוא נתן כללים לעשיית מדע, זאת אומרת, במקום ציבורי, שיש עדים, והעדים הם trustable, העדים הם שייכים לחברה המלכותית הבריטית וכו' וכו'. שכל הפן החברתי של המצאות, של תופעות שמתגלות, או שאנחנו מנסחים אותם וכולי וכולי, לא קיים בעצם באופן שבו, נגיד, היסטוריונים חברתיים של המדע יתארו. ואני אתן הדוגמה האחרונה שאני רוצה לומר לגבי המשפט הזה שציטטת, שאחד הגורמים שבגללם יש לנו באמת את ההצפה של הביג דאטה, זה פרויקט הגנום, שיצר, המיפוי של הגנום האנושי, שיצר כמויות אדירות של ידע. הפרויקט הזה מומן ומומן ומומן, ונשפכו עליו הרבה מאוד צפים, בעיקר בשביל לגלות את התרופה לסרטן. ורק לאחרונה מתחילים לדבר על זה שהפרדיגמה הגנטית, כן? שהמיפוי הגנטי דווקא עיכב את מציאת הפתרון, הוא הציף אותם בכל כך הרבה כמויות של ידע שדווקא עיכב את הפתרון. זאת אומרת, מה שאני רוצה לומר שההיסטוריה היא לא בהכרח לינארית והיא לא בהכרח, אוקיי, אבל... שכנעת אותי. אני לא שכנעתי אותי, ואני לא ניסיתי גם לתת תיאור לינארי, ובוודאי אין להשיג זאת מן הדברים שכתבתי. זה שההיסטוריה לא לינארית לא אומרת שאין מגמה. זאת אומרת, יש דברים שמשתפרים, יש דברים שהם יותר גרועים, לפעמים הולכים קפנדריה, ככה וככה, אבל בסופו של דבר, כשאנחנו מסתכלים איפה אנחנו נמצאים היום, מה אנחנו יודעים היום, לעומת מה ידענו ב-1945, קל וחומר, 1745, אין שום ספק שהייתה התקדמות, גם אם יש הרבה רעש מסביב, הקו הוא כלפי מעלה. כשאנחנו רוצים לעשות אקסטרפולציה על הקו הזה, אני לא עשיתי אקסטרפולציה לינארית, אני בטוח שיהיו הרבה מאוד נסיגות, הרבה מאוד מבואות סתומים שאנחנו נכנסים אליהם, אבל בגדול אני חושב ש... ואני גם לא חושב שיש איזשהו מנגנון, שכמו שיש איזשהו גרשם זלו בידע, שידע, גרשם זלו הפוך, זאת אומרת שהידע הטוב בסופו של דבר זורק את הידע רע. אני גם קראתי את כל ה-social construction literature של טכנולוגי ושל... ויש איזה צדק בין הדברים, הרבה משחקי כוח, הרבה מתח חברתי. יחד עם זאת, אני חושב שכשאנחנו מגיעים לשורה האחרונה, לשורה התחתונה, יש התקדמות פנומנלית במה שאנחנו יודעים על הסביבה שלנו, יחסית למה שידענו, ואנחנו מנצלים אותה, אנחנו רותמים אותה לצרכנו, לטובתנו. ובלי זה לא ניתן להסביר את זה שתוחלת החיים הממוצעת בעולם הוכפלה, שתמותת התינוקות ירדה בפקטור של 50, חישוב מהר, משהו בסדר גודל כזה, שאיכות החיים, הביולוגית, הפיזית, עם כל הצרות שאבדו סיפר לנו עם מצוקת הדיור, אבל איכות הדיור היום היא שונה באופן מובהק מאיכות הדיור שהייתה למלכים ולאפיפיורים, לא הייתה איכות דיור כמו שהיום יש למישהו בדירה ברסקו.
כן, רציתי לשאול אותך שאלה לגבי מה שדיברת לקראת סוף ההרצאה שלך פחות או יותר על התנאים לדרגון ההמצאות והפיתוח, שדיברת שבשביל זה השוק חייב להיות חופשי ותחרותי. האם אתה בטוח ששוק חופשי תורם אולי לריבוי המצאות, הוא כן תורם, אבל אם זה תורם נגיד לכך שהמצאות וקודם כל היכולת לגשת למלאכת ההמצאה, הפצתה ויישומה בשטח, האם זה תורם לכך שכל הדברים האלה יהיו שוויוניים לכולם? לא. אני בחיים שלי לא חושב שהם שוויוניים לכולם, אני חושב שאת כל ההתפתחות הטכנולוגית והמדעית שהייתה מאז ימי קדמה ועד ימינו, עשה מיעוט קטן מאוד של אנשים. ואני חושב שהשוויוניות היא זאת שבסופו של דבר, כשהמצאה כבר מתחלחלת למערכת הייצור, רבים נהנים ממנה, כן? מכמה אנשים עבדו בפיתוח של נגיד הטלפון הצלולרי שיושב אצלך בכיס שמואל, כן? אני יודע, 5,000, אבל 3 מיליארד אנשים יש גישה אליהם, כן? השוויוניות היא לא בהתחלת הסיפור, היא בסוף הסיפור. וכנ"ל לגבי כמעט כל המצאה שאנחנו יכולים לחשוב עליה, כן? סליחה שאני חוזר על זה, אבל מישהו לחשב שהביאה אליי בנושא של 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 בהרצאה של של אבנר, מה עם השוויוניות? ואני רוצה לומר דבר אחד, הטכנולוגיה המודרנית היא שוויונית והיא מעמידה לרשות ההמונים דברים שאף פעם לא היו עמדו לרשותם, כן? היום, בואו נתן לכם דוגמה מאוד מוחשית, כן? הטלפון הצלולרי שלי ושל שלדון אדלסון לא שונים, יש לי אותו, לא משנה שהערך הנכסים שלו עולים על שלי בעשרה מיליון, במחנה של 10 מיליון, או 10 מיליארד, לא יודע, אבל באיזה סכום. אבל עדיין, כשהוא רוצה לטוס מניו יורק לפריז, לוקח לו 8 שעות, לי לוקח 8 שעות. נכון, הוא טס קצת יותר בנוחיות, אבל בגדול לוקח לנו אותו זמן, יש לו אותו טלפון, כשאנחנו צריכים טיפול רפואי, הוא מקבל MRI אולי במאיו קליניק, ואני מקבל באבנסון הוספיטל, אבל ה-MRI הוא ה-MRI. הטכנולוגיה היא המשווה הגדול ביותר שיש לנו. זה לא מצדיק אי שוויון בהתחלקות הכנסה. אבל יש, צריכים לחשוב שהטכנולוגיה המודרנית עשתה מעמידה לרשות ההמונים, דברים שלא היו אף פעם לרשות, אלא למיעוט קטן מאוד. תחשוב, מיזוג אוויר, תחשוב, חימום ביתי, מים חמים, אנטיביוטיקה, אין כמעט אנשים בעולם המערבי וגם בעולם המתפתח פחות ופחות, שאין להם גישה לדברים האלה. איך אתה מסביר את זה שהכלכלנים חושבים שהמצאות יהיו חופשיות והעולם יתקדם, יש פרוגרס? וההיסטוריונים חושבים שהעולם לא מתקדם. וכל הדברים שאתה תגיד להם, מיזוג אוויר, ודברים האלה, הם לא השתכנו שהעולם מתקדם. איך אתה מסביר את זה? היה לי קולגה בנורת' ווסטרן, שעדיין חי, אבל יש מאוד מבוגר, בשם דייוויד ג'ורבסקי, היסטוריון קלאסי. ואני נתתי פעם איזו הרצאה באוניברסיטה, לא זוכר על מה, ודיברתי על פרוגרס. הוא אומר לי, מה אתה מדבר לי על קדמה כאן? מה אתה אומר? תראה, קפיטליזם, ניצול, עבדות, פרולטריון, מסכנים, בלה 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 בלה. אמרתי לו, דייוויד, הסתכלת פעם אחת על העקומה של תמותת ילדים בארצות הברית? תמותת, לא חשבת על זה אף פעם, הוא אומר. אבל תגיד לי משהו, באיזו חברה תמותת ילדים יותר נמוכה איננה שיפור יחסית לתמותת ילדים יותר גבוהה? תראה לי נסיבות תרבותיות, חברתיות, שבה אין הדברים כך, כן? עכשיו, את זה אתה... אני לא יודע למה ההיסטוריה... אני חושב שגם בין ההיסטוריונים יש כאלה ויש כאלה. אני חושב שהעניין הוא שהכלכלנים פשוט יודעים את הנתונים יותר טוב, עם כל הכבוד. ואני חושב... לא, ואני מדבר, זה לומר בכל הרצינות. התפקיד שלנו בתור היסטוריונים כלכליים, לומר... The good old days may have been old, but they weren't good.
שהחיים החומריים על פני הפלנטה הזאת עד לפני 200 שנה יחסית לסטנדרטים של הנוחיות ושל השפע ושל הביטחון שיש לנו היו גרועים. האדם החציוני, המודלי, חי חיים קשה. אנחנו היום לא היינו מסוגלים לעמוד בהם. תראה, אבי, אני אתן לך דוגמה של קדמה. אני נותן דוגמה של עודף הצרכן בקורס שלי בהיסטוריה כלכלית. ואני אומר, תראה, איך מודדים עודף הצרכן? כמה היית צריך היו צריכים לשלם לך כדי לוותר על מוצר מסוים? אז כשאתה שואל מישהו על נגיד טלפון סלולרי, טלוויזיה, אני יודע, אופנוע, כמה היו צריכים לשלם לך כדי שתבוא ניתוח בלי הרדמה? עודף הצרכן הוא אינסופי. אין היום בן אדם בעולם המתורבת שהיה אומר, אני מוכן לעבור ניתוח תוספתן שלא יעשו לי הרדמה. אין דבר כזה, זה דבר שנראה לנו ברבק. אבל החידוש הזה נכנס, כמו שכולנו יודעים, 1846. בפעם הראשונה שמישהו ביצע הרדמה בעזרת כלורופורם, ורק נכנס לשימוש בשנות ה-60 של המאה ה-19. מבחינה הזו אנחנו בכלל לא מסוגלים לעלות על הדעת. כמה בסטנדרטים שלנו, איכות החיים של דברים מסוג זה, הייתה לא מקובלת עלינו. וכמה שאנשים שחיו אז היו מוכנים לשלם, כדי שהם יוכלו לענות לדברים שאנחנו נהנים מהם. כולל אנטיביוטיקה, כולל בלי סוף דברים. זה התפקיד שלנו בתור היסטוריונים כלכליים. וזה, אגב, מותר לי עוד מילה. זו גדולתו של הספר של בוב גורדון, כי בוב זה בדיוק מה שהוא עושה, הוא מתחיל במלחמת האזרחים ומתאר את ההתקדמות הפנומנלית שהייתה באיכות החיים בזכות השיפורים הטכנולוגיים, ורק בפרק האחרון הוא יורד מהפסים והוא אומר, כן, זה היה נפלא, אבל עכשיו כבר לא יהיה כלום.